חברת הכנסת טלי גוטליב, הליכוד, שלום. שלום, שלום. אני רק אזכיר לכם שאני אמרתי בזמן אמת לנתניהו, וגם פה אפילו, לא פעם ולא פעמיים, שעל פי האמנה שנותנת כוח לטריבונל הזה, אם הסכסוך הנטען שעומד בבסיס התביעה נגדנו התחיל בפעולות איבה נגד ישראל, האמנה לא חלה. אמרתי לנתניהו, לא הולכים. אנחנו לא הולכים לטריבונל אנטישמי, כשהאמנה שעליה אנחנו חתומים מאפשרת לנו פתח מילוט. למה אני צריכה ללכת? כדי לעשות וי? מה אכפת לי מה הם יקבעו? מבחינתי, כל מה שנקבע שם זה וויד גמור. משולל סמכות עליי, תודה רבה. אבל מתי לשלוח את אהרון ברק? זה לא רק זה, אני חייבת לומר לכם פה, אנחנו עשינו סיור מוחות מוחלט על כל האמנה הזאת, ואיך אנחנו מפרשים אותה כעורכי דין. אני אמנם חברת כנסת, אבל לא תתלשי לי את המשפטנות מתוך הראש ואת ה... לא, גם לא צריך, להפך זה. אני גם לא רוצה. דיברנו על זה, ואז אנחנו באים לישיבת סיעה, ונתניהו אומר, אנחנו הולכים, אני אומרת לו, על מה? אומר, לא, הייתה על זה התייעצות. אמרתי לו, לא, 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 זה פשוט יהיה טעות, כי ברגע שאתה מגיע לבית דין, גם אם אתה רוצה לטעון בבית הדין אין סמכות, זה נגעת נסעת. ברגע שהתייצבת, זה קנית סמכות. ולכן זאת הייתה טעות. מבחינתי, אני אומרת לך כאן קבל עם ועולם. כל מה שיקבעו זה מעל הראש שלי, זה בוי גמור, זה משולל סמכות, זה לא מעניין אותי כהוא זה. זה הכל. פשוט ככה. אני עוברת איתך ליועץ המשפטי לממשלה. איזה יופי, כל הכבוד, באמת. מרתק. זה הולך להיות פשוט מדהים. אתמול גם נתניהו דיבר עם מוטי קסל, תכף נראה את הקטע המלא, גם דיבר על ההסתה, על החשש, גם לו, גם לבני משפחתו, ממש חשש מהתנגשות. השבוע הוא מראה את הסרטון בישיבת הממשלה, היחידה שלא נוכחת שם, זאת מי שצריכה לראות את הסרטון, היועצת המשפטית לממשלה, היא שולחת את גיל לימון. איך אני אגיד לך איפה היא הייתה? גיל לימון, איפה היא הייתה עסוקה? גיל לימון אומר, אני לא פלילי, אני מנהלי ציבורי, אז גם היא לא פלילי. רגע, את יודעת מה ההבדל ביני לבין מיארה? שאני עורכת דין פלילי, יודעת מה ההבדל בינינו? שעליי, הנשיא גרוניס, יו"ר ועדת האיתור ונשיא בית המשפט העליון, לא אמר שאני לא ראויה ולא כשירה. את זה הוא אמר דווקא עליה, שהיא לא ראויה ולא כשירה. המטריה הפלילית, שהיא המטריה הכי מורכבת בעולם המשפט, תסלחו לי שאני אומרת את זה, היא לא עשתה בחיים שלה תיק פלילי אחד, אבל את יודעת במה היא כן הייתה עסוקה? ובגלל זה היא לא מעמידה לדין את מי שאומר שצריך לשים כדור בראש לנתניהו, ואת מי שאומר שחבל התלייה סביב צווארו. מה היא עשתה? למה היא הייתה עסוקה? אתמול ביקשתי שיתנו לי פרס שגיליתי את התגלית הזו. סתם, אני צוחקת מרוב שזה אבסורד. היא הכינה כתב אישום נגד מיכאל בן ארי, בעבירה של הסתה לגזענות. עכשיו, למה זה אבסורד, אני חייבת לומר לך, בעניין הזה? כשקוראים את כתב האישום ובעצם רואים מה בן ארי עשה, עכשיו, בן ארי אומר, אחרי כל פיגוע, אני אתן לך דוגמה משני אישומים כדי שתביני את תיאטרון האבסורד. יש פיגוע שנרצחים על ידי מחבל ישראלי, ערבי ישראלי, שני שוטרים. אחר כך יש רצף של פיגועים, דקירות וירי, ואז הוא אומר, הם רוצים אותנו מתים, זאת אומה שרוצה להמית אותנו, והוא מדגיש ואומר, אני לא מדבר על הערבים הנאמנים. הסתה לגזענות. אחר כך בחיפה, יש פיגוע ירי בחיפה, והחיפאים, ערביי חיפה, עושים הפגנות לא מאושרות ויוצאים נגד צהל. אז הוא אומר, ערביי חיפה הם גייס חמישי בתוכנו, ואני לא מדבר על הערבים הנאמנים. הסתה לגזענות. בזה היא הייתה עסוקה. בזה היא הייתה עסוקה. מה לדעתך הסיפור שלה עם דוקטור מיכאל בן ארי? זה סגירת חשבונות? לא. זה לא, זה סגיר. אם היו חייבים לצאת בסדר, פסלו אותו מהכנסת, אז אי אפשר לא להגיד. לא, זה הרבה יותר, תקשיבו, לי זה כל כך ברור. היא חייבת קודם כל להראות שהיא עובדת, באמת, יש לה הרבה מאוד עבודה. אבל תראי. אבל פה זה סתימת פיות של הימין, לא, אתם צריכים להבין מה יש פה. יש פה שליחת מסרים, לאנשי ימין. יש פה בתקופה האחרונה, אנחנו סוף סוף אנשי הימין מרימים את הראש שלנו. אנחנו, עוד יודעת מה עוד הוא אמר והוא קיבל הסתה לגזענות. הוא אומר בנאומים שלו שהשבק מאמין בדו-קיום, ואי אפשר להאמין בדו-קיום. אי אפשר להאמין בדו-קיום, הוא אומר, כי אם הערבים ערביי ישראל רוצים את מה שיש לנו. הסתה לגזענות. מעניין במה נאשים את השבק. רק אני רוצה לשאול, במה נאשים יום אחד את השבק? על תפיסות העולם המעוותות וחוסר הבנה קולוסלי של האתוס של האויב? מעניין מי נאשים אותם אי פעם? רק שואלת. כן. טוב, העניין הוא שהיועמ"שית יודעת שהיא רוצה לנאום נאומים, היא יודעת להוציא הודעות, הם יודעים, הם יודעים את המטריה, הם יודעים לתדרך, הם יודעים להדליף, הם יודעים הכל. יודעת איזה תדרוך הם נתנו היום? מה? עמית אייסמן. המופלג. גילוי נאות, כשהוא היה מועמד להיות פרקליט המדינה, גם אני הייתי מועמדת להיות פרקליטת המדינה מולו. סליחה, באמת, אני מתנצלת שהעזתי, איך העזתי להציע מועמדות, להיכנס לתוך... מה, היה תדרוך הבוקר פספס? רגע, התדרוך הוא שעמית אייסמן מאוד כועס, שרוצים לקחת לו את הסמכות להחליט אם לפתוח בחקירה בעבירות ביטוי. עכשיו, רק כזה שאני אעשה לכם סדר בעיוות הבא. באופן עקרוני, חוק סדר הדין פלילי קובע, סליחה על השיימום, נודע למשטרה שבוצעה עבירה, תפתח בחקירה. עד כאן פשוט. קבעה היועצת המשפטית לממשלה, קנתה לעצמה סמכות. קבעה נוהל, הנוהל הוא שאם מדובר בעבירות ביטוי, צריך לפנות אליה, לבקש רשות ממנה. לפני גלי ברה מהרה, אני... בסדר, אבל היא מהדהדת את זה, כן, שוב לא מבהירה את זה. עכשיו, אני ורוטמן בוועדת חוקה, גם כשאני בעונש, אני עדיין שם, אל תתבאסו. אני עדיין מגיעה לשם, סליחה שאני מעיקה. אנחנו מקיימים דיונים בוועדות חוקה על הנוהל הזה. אנחנו אומרים לה, מאיפה את קונת הסמכות הזו? אז היה, אנחנו רוצים שהמשטרה תחליט לא לבוא אלייך לבקש רשות ממך אם לפתוח בחקירה או לא. זה פשוט... אז עמית אייסמן, לא רק שהנוהל הזה הוא לא מתוך הדין והוא בניגוד לא...
הזאת הכתובה בחוק, עכשיו הוא גם מאוד עצוב, כי הוא לא מבין למה אנחנו רוצים שהמשטרה תחקור. כן. זה הזיה, באמת. אז... אין לי, לפעמים אני אומרת, אם לא הייתי עורך הדין לפני, אם לא הייתי פליליסטית לפני, אני עוד הייתי עלולה להאמין להזיה הזו. אבל יש פה איזשהו עניין, כי מי שצופה בערוץ 14 מכיר את כל הסרטונים ואת כל האמירות, הרוב גם מה שפורסם בסרטון פורסם פה, ומה שמדהים שזה פרומיל מהמציאות. פרומיל של הפרומיל. גם עליכם יש איומים, יש חברי כנסת שגם הותקפו. לאן זה יגיע הדבר הזה? תראי, אני לא רוצה, חס וחלילה, לא רוצה לנבא שום דבר רע ושום כלום, אבל את רואה את ההסתה ואת השנאה ואת המילים המאוד מאוד ברורות שעלולות להשפיע על אנשים בצערם, קודם כל, בוודאי ובוודאי, כמו שאני אומרת, לצערי הרב, הרי לי ברור שמשפחות החטופים רוצים את החטופים חזרה, אין בכלל שאלה, וגם הכל מותר להם. אני לעולם לא הייתי מנצלת כאב שלהם ונכנסת בתוך המקום הזה באינדוקרינציה שקרית שראש הממשלה רוצה להרוג את החטופים, רוצה אותם מתים בשבי. זה אמירות שהן כל כך מסוכנות, כי הן נוגעות גם בשורש של כאב. נכון. או, וזה עלול חס וחלילה להוביל אנשים לעשות מעשים נוראים וקשים. עכשיו, תראי, סלחי לי שאני אומרת לך, לשירות הביטחון הכללי יש 100% כישלון בשמירה על אישים, כי זה גנדי שנרצח ורבין שנרצח. אז אני בוחן את האנשים במבחן התוצאה. אני לא מדברת על כישלון קולוסלי בשביל לאוקטובר, רגע. בסדר? אני מדברת איתך במבחן מציאות של שמירה בהבטחת אישים. עכשיו, ראינו את זה עם נתניהו. הצליחו לפתוח את המפתח של, של הבית שלו. הצליחו להתקרב, לעשות כל מיני... למחסומים, לא פעם. תקשיבי טוב, איזה מין דבר זה? אני כל הכבוד אומרים לי, הוא הכי מאובטח, איזה הכי מאובטח? דרך אגב, אם מישהו רוצה לפגוע בנו, אני אומרת לך, זה בקלות של הקלות, אני אומרת את זה כל הזמן. אם צריכו לשים לי זרי ניחומים בכניסה לבית, אני אומרת, חקרו את זה, קחו את המצלמות, תעשו באמת, חקירה פשוטה, בואו נראה מה אמור, כלום. חברת הכנסת גוטליב, יש, אי אפשר להגדיר את זה אחרת, עימות סביב עניין ציר פילדלפי, ראש הממשלה מתעקש על שליטה ישראלית, שר הביטחון מדבר על נסיגה חלקית. אני אוהבת את המכבסות מילים. מכירה את הסוגיה הזאת גם מהוועדה. אני מכירה את זה מצוין, ואני יכולה להגיד לך ככה. לצבא יש מטרה. הם רוצים לסיים את המלחמה. מי שמכתיב עם המלחמה הזאת... מה זה הצבא? הצבא זה... רגע, השנייה. הצבא זה ארגון גדול. לא, אני מדברת, כשאני מדברת על הצבא, כמו שאני אומרת תמיד, ואני מבהירה, אני מפרידה טוטלית בין הדרג הטקטי לדרג האסטרטגי. כי הדרג הטקטי, הלוחם, המפקדים, שמהם אני שואבת, אגב, את כל המידע שלי, והם יודעים שאני לא חושפת לעולם מקורות, הם יודעים בדיוק מה צריך לעשות, והם יודעים בדיוק כמה צריך להילחם, וכמה צריך להמשיך להילחם, וראו את העצימות בשבועיים האחרונים, ולמה זה מוביל. אני לא רואה את חמאס יוצא באיזה שמצרות, להפך, אני עוקבת הרי כל הזמן על טלגרם. גם גזה. אני דווקא רואה חלשות בכלס שהם שמים את ישראל. כי אנחנו, הם, מבינים כוח, וכך צריך לדבר אליהם. אני רק יכולה לומר לך שאתמול ראיתי שמותר לספר שאין לנו טנקים. תקשיבי, אנחנו פשוט, אנחנו מאבדים את זה. עכשיו, אמרתי פה, ואני אומרת בכל במה, תארי לך שאני מנהלתי איתך מסע ומתן, ויש לי תיק עם ראיות גרועות, ויש לך תיק מעולה. מה אני אגיד לך, וואי, תשמעי, יש לך תיק, את הולכת להצליח אותי. אני אומרת לך, חבל, אל תפגשי אותי באולמות, כי יש לי פה כזה פצצה פה בתוך התיק הזה, חבל. זה עניין של מסע ומתן. נאמר ואין לי טנקים, סתם נאמר. אני יודעת, ויתרו על טנקים, זה לא איזה סוד, גם ויתרו, העבירו את הקוברות לירדן, גם את זה עשינו. כן, יש לי גם עניין שהעתירה עסקה בהכשרת נשים. רק שנייה, רק דקה, רק דקה, עזבי את זה. איך אתם מוציאים בגלוי מידע למה הוא נועד? קודם כל מחזק את האויב. האויב יודע, בתור מי שעוקבת על איך האויב רואה אותנו, אז כל הזמן האויב אומר, רגע, רק עוד קצת, חכו עוד שנייה, נגמר להם, חכו עוד קצת, אנחנו נתקוף ממקום אחר, כי הם פשוט, אנחנו משמשים עבורם. מודיעין גלוי, זה פשוט אבסורד, ולכן אתמול ראיתי. אני שואלת את עצמי, מה אני גוזרת על עצמי? חיסיון מוחלט בכל מה שאומרים לוועדת חוץ וביטחון. התדרוכים של דובר צה"ל זה תדרוכים שפוגעים בחוסנה של המדינה שלי. אני מצטערת לומר את זה. כשאתה מדבר או אתה מאפשר הוצאת מידע על טנקים, אדרם, כמה יש לי, כמה אין לי, מה אתה עושה בעצם? מחזק את האויב. למה אתה עושה את זה? כשאתה אומר, אנחנו עוברים עכשיו לשלב הפחות עצים. אנחנו עכשיו מוצאים את כוחותינו, עכשיו יש לנו רק את זה, ועכשיו יש לנו רק את ההוא. אני אומר, אולי תעבוד אצל האויב. אני אומרת לדובר צהל, כמו שאני אומרת בפנים, כשצריך להיות בעמימות, הוא מדבר בלי סוף. כשצריך לדבר, הוא שומר על עמימות. בתחילת המלחמה היה אפל קרב הרבה יותר משמעותי. אבל עכשיו, זה משר... אתם, כל התדרוכים משרתים נרטיב שצמר את צה"ל. אני רוצה להתעקש לך על ציר פילדלפי, כי האירוע הזה, את אומרת, גם מסע ומתן. אי אפשר לנהל מסע ומתן עם האויב על עסקת חטופים, שאחד אומר כן ציר פילדלפי ואחד אומר לא ציר פילדלפי. אז מי שקובע, עם כל הכבוד, זה ראש הממשלה והדרג המדיני. אמנם, לאורך כל המלחמה ראיתם שמי שמנהל ומי שבונה תוכניות הלחימה ומטמיע תוך כך, הרי כשאני מקבלת תוכניות לחימה, מביאים לי תוכנית לחימה, צמר את צה"ל, מביא לי כמה תוכניות לחימה. אבל זה בהתאם לאתוס שלו, בהתאם
אג'נדה של צמרת צה"ל. אני תמיד אומרת, אני אומרת את זה גם לנתניהו, ואני גם רואה שברוך השם הוא גם עושה את זה. אני רוצה כך וכך, אתה יכול לעשות את זה, זאת התוכנית שתביא לי. אני לא רוצה תוכניות אחרות. אתה לא מכתיב לי מה יכול או לא יכול. זה כמו שכל הזמן אתה שומע, וזה פשוט אבסורד. אומרים לדוגמה, החזית בצפון וכולי. אני יושבת מדברת עם קצינים שנמצאים שם למעלה משישה חודשים. עם קצינים בכירים מאוד. אני אומרת, תגידו, אנחנו יכולים תוך 3 ימים לרסק את 15 קילומטר בדרום הרצועה, אפשר לעשות את זה לא בדרום הרצועה, בדרום לבנון, אפשר לעשות את זה בארטילריה, אפשר לעשות את זה. אומרים לי, בוודאי, 3 ימים לא יותר. ואז אני שומעת את צמרת צה"ל, לא, זה עוד חזית, אני לא יכול, אין לי, יש לי. עכשיו, אני אומרת לכם שיש לנו, אנחנו ערוכים מלכתחילה לזירה צפונית, ואנחנו ערוכים גם עם סדק לזירה הצפונית. אז למה אנחנו מחכים? כששר הביטחון אומר, רגע, רגע, תחזיקו אותי שאני לא אתקוף, מאיים, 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 רגע, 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 נו, די, די. אז מה הסיפור? מה הסיפור? תשמעי, אני יכולה... כי הזירה הצפונית, אני שומעת בכירים גם בדרג המדיני שאומרים, אנחנו רוצים הסדרה. אז עם כל הכבוד לבחירים בדרג המדיני, יפה, כל הכבוד, מחיות כפיים סוערות, שאתם מאמינים בהסכם, אני רוצה לעשות הסכם עם הקיר הזה, אני יכולה לעשות הסכם עם הקיר הזה? כי זה בערך לעשות הסכם עם חיזבאללה. אני עכשיו, אם יש לי לדבר, רק תגידו לי, אם נסראללה, סמאלניה, בואו תגידו לי, אני עכשיו חותמת את המסכם, אני גם מאמינה להם מאוד מאוד מאוד. קשקוש בלבוש, כדי להגיע לביטחון למדינת ישראל וחיזוק אלמנט ההרתעה, כדי שתצליחי לעשות את זה, ובואי, תקשיבי טוב. אני לא לוחמת, אני גם לא אגן עלייך בשדה הקרב. אבל אני יודעת, בכל הכבוד והצניעות, את המזרח התיכון אני מבינה מאוד, גם את האתוסים של האויבים השונים אני מבינה מאוד. כדי שחיזבאללה לא ימשיך לשלוח קורנטים על ישראל, כדי שאני אצליח להשיב אזרחים לצפון, אני לא אחזיר אותם עד שלי תהיה שליטה ב-15 קילומטר בדרום לבנון, שזה טווח הטילים הקורנטים של 10 קילומטר. ושם, עם כל הכבוד, אתם יכולים להנהן ולשלול, אני רוצה שם שליטה צבאית, זאת הדרך ב-15 קילומטר הללו, למען כבודנו, למען אלמנט ההרתעה, ויש הרבה בבחירים. שליטה צבאית ישראלית שם. שם, אין ברירה. אני אגיד לך, אבל מה קורה? הרי אם יש לי שם כוחות חיזבאללה, וכל מי שמתקרב לגדר, עכשיו אני גם לא יכולה לראות לו בראש, הוא לא בן מוות, אוי, סליחה. אני אומרת לך שלתפיסתי שלי, כל חיזבאללה וכל אחד שמתקרב לגדר, מה הוא בא לעשות? להטריל את חייליי, הוא מסוכן, כדור לראש. זה הכל, מצטערת שזה נשמע לכם פחות מיופייף, צר לי, זו הדרך. כי אני אומרת, אם אנחנו רוצים להמשיך לחיות כאן, בבטחה, אנחנו וצאצאינו, אם אנחנו לא נחזיר את אלמנט ההרתעה, אם האויב לא יסתכל עליי מלמטה, אז אני מצטערת, אני מפרה את חובתי ואת החוזה הבלתי כתוב בני כאזרחית למדינה הזו, לחובתי לחיות כאן בבטחה ולחובתי כחברת כנסת. להחזיר אנשים לביתם רק ממקום של ביטחון, הרתעה וכוח, זה הכל. ואם למישהו, כמו שבגין אמר, יעקם קצת את האף שלו, שיהיה לו אף עקום. חברת הכנסת טלי גוטליב, תודה שהגעת לנו. שמחה. כן, פרופסור אשר כהן, כן, כן. באיזה נושא? אני רוצה להגיד משהו. כשחברת הכנסת גוטליב מדברת תוך 5 דקות, יש 17 נושאים. את צריכה לדעת על מה. היא יודעת שאנחנו צריכים קצב בבוקר, קצב בתכנית. אז היא מביאה לנו... לא, אבל יערה, אני חייבת להגיד משהו. אני שומעת את הדברים של חברת הכנסת גוטליב, ואני תוהה לעצמי איך לא הגענו למצב שאישה הייתה שרת ביטחון אי פעם במדינת ישראל. נסביר לך למה. עם כל הקונספציה הצבאית האינסופית הזאת, בסוף מרוב עצים אתה לא רואה את היער. הם לא רואים את מה שעומד מתחת לאף שלהם. והדיבור המאוד ישר, אני לא מסכימה על מלא דברים שאתה לא אומרת. אנחנו יכולות להיות חלוקות על הכל. אבל הדיבור היום, ברגע הנתון הזה, דיבור ישר ונקי ומובהק, איפה אנחנו? יש פה גם עניין של... לא סתם התעקסתי על ציר פילדלפי. כי כשאנחנו מספרים לאויב שלנו מה ראש הממשלה רוצה, ושהוא חלוק עם שר הביטחון, וזה יוצא בכזה ווליום, אתמול זה היה בכל המהדורות. זה היה בכל מקום, וזה ממש... כל המהדורות דיברו על האימות הזה. כשאנחנו נמצאים בתוך מסע ומתן, זה בדיוק כמו שטלי אומרת. אנחנו עושים נזק לחטופים. פשוט עושים להם נזק. לא קיבלנו תשובה בעניין של ציר פילדלפי. לא, אין תשובה. לא קיבלנו תשובה. היא אמרה ראש הממשלה... ברור, מה השאלה? לעולם, ואני אדרבה, תמיד יצאתי נגד השיח הזה של בואו נעשה 50% נשים, 50% גברים, או שאני מתאימה או שאני לא. אני יכולה להגיד לך משהו אחד, בכל מה שקשור לחוץ לביטחון ולביטחון בכלל. שרי הביטחון הטובים, אגב, שהיו למדינת ישראל, זה אמיר פרץ ומיכה ארנס, שלא היו אנשי ביטחון. זה הביא את פרויקט תל אביב, זה הביא לנו את כיפת ברזל. אני רק אומרת לך דבר כזה ואני רואה את זה. יש מיזוגניות ביחס לנשים בכלל בתוך החוץ וביטחון, ואני מבהירה לך ואומרת לך שבסופו של דבר, השאלות שאנחנו שואלים הן שאלות נוקבות ונכונות, נכון, כפי שאמרתי. אין לי אומץ להילחם בשדה קרב, ואין לי ידע, ואין לי יכולת. אבל יש לנו
בא במידה, את ההיגיון, את התפיסה המאוד מאוד חזקה של תחושת ביטחון. ואת זה שאין לך קונספציה, את לא שבויה כי לא גדלת בתוך המערכת הזאת. זה לא זה. אני יכולה לומר לך שבזמן אמת, בזמן אמת, בוועדת חוץ וביטחון, אני ולימור סון הר מלך אומרת לך, שהרי המאמץ והשבק ואמן אמרו כל הזמן, חמאס מורתע. שתינו אמרנו, אם אתם אומרים על חמאס מורתע, אתם לא מבינים את האתוס של האויב. האתוס מבית חאג' אמין אל-חוסייני, שמקבל תיקוף בדבריו של חאלד משעל לאורך כל המלחמה, זה שבין הנהר לים יש מדינה אחת, היא פלסטין, ואנחנו בתוך הים. זה הכל. תודה שוב, טלי גוטליב, כן, בבקשה. תודה לכם.